שנים שעובד בלילה, נח במהלך היום. דורות על גבי דורות של מסורת, לא חשב לעזור. מתעורר להכין את הכל בשבע, פחות מדקה, ושנהיה ממש חושך, הוא נכנס לפעולה. יש לו תנאים לא רעים וגם משכורת טובה, רק שלא ישכח להדליק את הלב הנאור. האיש על הירח דואג, האיש על הירח דואג, כשיהיה לנו אור רומנטי, כשיהיה לנו אור. אז הוא והגדול מכל, לא. אז יום אחד הוא קם, בלי חשק לעזוב, השגרה הרגה אותו. כמו הרבה מהדור שלו, אז הוא הלך ונרשם לחברת כוח אדם, ותורות על גבי תורות בלשכת תעסוקה, ושום דבר לא מצא חברנו המסכן. אז הוא נשאר שמה למעלה, בודד ומיילל, אבל הוא לא פרייר, לא, אל תחשבו, כי יש לו דרך מצוינת לעשות את השינוי. האיש על הירח דואג, האיש על הירח דואג, שיהיה לנו אור רומנטי, שיהיה לנו אור. אז הוא והגדול מכל הגיעו לפשרה, פעם ב30 יום הוא לא יגיע לעבודה, יכול לטייל או סתם ללכת לאיבוד בחלל, כי בראש חודש עברי יש, כי בראש חודש עברי יש, כי בראש חודש עברי יש, כי בראש חודש עברי יש. הפסקת חשמל, האיש על הירח דואג, האיש על הירח האיש על הירח דואג, שיהיה לנו